אנחנו נקרא פרשת וירא, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, אל שדי, ושמי אדוני, לא נודעתי להם. וגם הקימותי את בריתי איתם, לתת להם את ארץ מגוריהם, את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם ואזכור את בריתי. לכן אמור לבני ישראל, אני אדוני, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים, וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, יצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני אדוני. וידבר משה כאן אל בני ישראל, לא שמרו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. וידבר אדוני אל משה לאמור, בוא ידבר אל פרעה מלך מצרים, וישלח את בני ישראל מארצו. וידבר משה לפני אדוני לאמור, הן בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה ואני ערן לשפתיים. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון, ויצב אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים, להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. פרשה זו, רבותיי, אומרים חז"ל, במדרש, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד, דיבר אל משה רבנו בלשון של דין, בלשון קשה. וידבר, אין דיבור אלא לשון קשה, דין. וידבר אלוקים אל משה, אלוקים זה דין. מה קרה? פרשה קודמת, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? וישב משה אל אדוני ויאמר, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע על העם הזה, ועצה לו הצלת את עמך. שרבנו פונה לקדוש ברוך הוא בטענה גדולה. אתה אמרת לי שאני אלך לגאול את ישראל. באתי לגאול את עם ישראל, תראה מה נהיה. פרעה שמע את זה, נהיה בלגן, אמר לא תוסיפו לתת לעם תבן, שהגענו לפה לבני פרעה לדבר איתו, הוא גזר גזרות, וראו אותנו שוטרי בני ישראל, ויראו אותם ברע לאמור, ישפוט השם בינינו וביניכם, אשר יבאשתם את ריחנו בעיני פרעה ובעיני עבדיו, לתת חרב ידם להורגנו. מה אתם באים לפה? עשיתם רק בלגן אתם. למה ראות על העם הזה? למה זה שלחתני? משה לא תולה את זה בבורא חלילה. אומר, למה זה שלחתני? אני לא טוב לשליחות הזאת, זה בגללי קרה. אני לא יכול לראות בצערם של ישראל. משה רבנו קשה לו לראות בצערם של עם ישראל. משה רבנו רעיה מאמנה נקרא בזוהר הקדוש הרועה הנאמן. זוהר הקדוש אף פעם לא אומר משה רבנו. רעיה מאמנה. הרועה הנאמן. שהוא כל כולו רבותיי היה אהבת ישראל שאי אפשר לתפוס בשכם. אי אפשר לתפוס בשכם. משה רבנו הרי היה נסיך בבית פרעו, גדל בביתו של פרעו, ישב על ברכם. נהנה מכל מנעמי המלכות. מכל מנעמי המלכות הוא נהנה. והוא יוצא החוצה. ויצא אל אחיו, ויהי בימים הרבים בהם, ויצא אל משה אל אחיו וירא בסבלותם. מה זה? תראה את עם ישראל, תראה איך הם סובלים, תראה את השעבוד, תראה איזה רשעים אלה. היה הולך, אומר המדרש, עם הבגדי נסיך שלו, והיה לוקח, היה מישהו מרים סק על כתפו, והיה לוקח את הסק ממנו, והיה אומר במילים הללו, אחי, אחי, מי ייתן מותי תחתיכם. זה לשונו של משה רבנו. סוחב, מרים, חופר, כולם מסתכלים, אומרים, תגיד, אתה רציני, אתה נסיך. אתה נסיך, תראה את האחים שלי, מה קורה איתם. משה רבנו לא יכול לראות את המצב הזה. משה רבנו, להזכירכם, אחי, אמר לקדוש ברוך הוא, כשהוא רצה למחוק את עם ישראל אחרי חטא העגל, אמר לו, מחה חטאתם, ועם עין מחה נינה מספרך אשר כתבת. משה רבנו מוכן למות למען עם ישראל. אנחנו צריכים ללמוד באמת קצת, קצת היסטוריה, לא הרבה, קצת היסטוריה, כדי להבין איזה פרק או שניים במנהיגות אמיתית. המנהיג לא בא כדי לרומם את עצמו. מנהיג שבא כדי לרומם את עצמו, שילך הביתה. מנהיג בא כדי לרומם את העם. מנהיג בא כדי להקריב את חייו למען העם. מפקד טוב בצבא זה מפקד ששומר על חייליו ומוכן למות בשבילם. ולא שמקריב את החיילים למען חייו.
ראש עיר טוב זה אחד שאכפת לו מאנשים שגרים בעיר שלו ודואג באמת לרווחת הציבור. ראש ממשלה טוב זה אחד שאכפת לו באמת מהעם ויעשה הכל כדי לעזור להם, כדי להקל על עולם. איזה יוקר מחיה, איזה אינפלציה, איזה ריביות יש על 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 על, על משכנתאות, אנשים קורעים תחת הנטל. להיות מנהיג בלשון הזוהר, בלשון הגמרא, סליחה, מסכת כתובות, מדברנה דעמי, מדברנה דעומתי. מדברנה, מנהיג בארמית. מדברנה, אם ניקח את המילה מדברנה, מלשון מדבר. מדבר, כולם דורכים עליו, הוא נושא את כולם עליו. מנהיג שם את כולם על הכתפיים שלו. אני אקח אתכם על כתפיי. אני אשקיע את חיי בשבילכם. זה מנהיג אמת. זה מנהיג שאכפת לו מהעם. אלה המנהיגים גדולי הדורות, תלמידי החכמים שהיו לעם ישראל מאז ומעולם, כך התנהגו והיו מוכנים למות למען כלל ישראל. לא לרכב על כתפם, אלא שהעם ירכבו על, כתפיהם שלהם. זה נקרא מנהיגות. אחד שמוכן למות למען אחיו. לזה קוראים אדם עם לב. לזה קוראים אדם מאחד. הרי כתוב בחז"ל במדרש שכביכול איך הקדוש ברוך הוא בחר את משה רבנו להיות מנהיג של עם ישראל, אז כתוב שהוא ראה אותו שהוא רואה צאן, והיה איזה גדי אחד שברח מהעדר, אז הוא רדף אחריו והוא היה בורח ומשה רודף אחריו. בסוף הוא הגיע לאיזה עמת המים והיה שותה ממנה. משה רבנו אומר, איי, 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 איזה מין רואה אני, שרואה שלא יודע בצער צונו, הוא לא רואה. אני לא ידעתי שאתה צמא. מסכן. תשתה, תשתה. הוא גמר לשתות, הוא אומר, בגללי אתה רצת והתעייבת. עכשיו אני צריך לקח אותך על הכתף שלי. קח אותו, שם אותו על כתפו והחזיר אותו כדי שלא יתרח בחזרה בדרך. אמר הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש למשה, משה, כך אתה יודע להנהיג צאן, אתה תהיה רועה צוני, צאן מרעיתי, עם ישראל, שעליהם נאמר ואתם צוני, צאן מרעיתי. בואו נבין רבותיי מה נקרא באמת מנהיג. למי קוראים מנהיגים? לא בשוחרי הדמוקרטיה, לא באלה שמצפצפים כל היום שלטון, שלטון חוק, שלטון... הלו, הלו! מי באמת שם מתכוון למה שהוא אומר? למי באמת אכפת מהעם? אני רוצה לדעת. לאלה שמצפצפים יום ולילה, רוממות הדמוקרטיה בגרונם וחרב בפיות בידם להורגנו? אלה באמת אנשים שאכפת להם מהעם? אחים שלי לא רחוק מאיתנו, שנה וחצי הם היו בממשלה, תראו מה הם עשו. קראו את העם לחתיכות. איזה מחירים, איזה... איזה גזרות, על מה לא? דרכו על כל העניים. יסתכלו היום. הרב אריה דרי שרוצים לזרוק אותו, הוא רק התחיל להיכנס למשרד הבריאות, תרופות למסכנים שאין להם, להכניס לסל התרופות. מי עשה את כל הדברים האלה? מי חושב על זה? תלמידי חכמים, אנשים שיש להם לב, שיש להם תורה, שמונהגים על ידי גדולי דור. זה לא עושה מה בא לו. אתה בתוך מפלגה של תורה? חבר'ה, אני עכשיו לא בשנת בחירות, אנחנו אחרי הבחירות, ואני מספר לכם את זה לא בשביל שתבחרו ש"ס. שתבינו מה זה הנהגה של תורה. האדמור מגור, האדמור מבלז, תגידו לי מה הם יגידו לאותם שהם שליחים שלהם. רבותיי, אם האדמור אומר להם לא, אומר לו תניח את המפתחות לך הביתה, הוא פשוט הולך הביתה. אין שם קושיות, תירוצים. האדמור אמר בזה, זה נגמר. להמחיש לכם מה זה האדמור, אנשים לא מבינים. האדמור יכול היום לקרוא לאחד התלמידים שלו, בואי נא, כן הרב, קח את הדברים שלך, קפל הכל, זה לא דברים שקורים יום אחד, קפל הכל, תמכור את הבית, סע, אתה בשליחות עכשיו נוסע לארצות הברית ל-10 שנים. מה? אם הוא אמר מה? הוא עף, אף אחד לא יגיד מה. הוא הולך הביתה, אומר את זה לאשתו, הם מוכרים הכל והולכים. זה לא פעם ראשונה אחת ושניים ושלוש, רבותיי, זה ככה בנוי. האדמור אמר, לא שואלים שאלות, קמים והולכים. היה תקנה של האדמור, כי מדומני שהאדמור מגור, הוא עשה תקנה שאסור לעשות חתונות מפוארות. לא רוצה את חתונות מפוארות. חתונות מפוארות זה יוצר בלגן, הוא לשיטתו לא רוצה. אין יותר חתונות מפוארות. היה אחד, היה עשיר גדול, חסיד גור. עשיר ברמות ש... באמת אין דברים כאלה. עשיר, עשיר. בן אדם יש לו מיליונים על גבי מיליונים.
בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, חילה, אני רוצה לעשות חתונה מפוארת כמעמדי, יש לי כסף. אתם יודעים מה הרבי אמר לו? יש לך כסף? תקנה לך דבר חדש. שמעתם? מה אתם חושבים שעשה חתונה? הכי פשוטה. אין לי מי לדבר. הרב אמר, בזה זה נגמר. כל נבחרי הציבור, החרדים, שעומדים אדמו"רים מאחוריהם וגדולי תורה, מה הוא אומר? הוא לא זז מילימטר. ואם הוא זז, מזיזים אותו, הוא עף הביתה. אתם יכולים לראות מציאות כאלה, אני לא אספר עכשיו שמות שאתם מכירים, של אנשים שעשו דברים ופשוט עפו החוצה. להיות רגיש לצורכי העם, בשביל מה שלחו אותך לשבת למעלה. רבותיי, אם אתם תראו את התקציבים של המשרדים, אתה שואל את עצמך מה עשו עם זה. תקציבים של, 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 אני יודע, של, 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 איך זה נקרא, עזרה סוציאלית בעיר וכל מיני לשכת הסעד. כמה אנשים אתם מכירים שקיבלו כסף מהם? אתם יודעים מה? התקציבים שם מיליארדים. מי מקבל את הכסף? תראה, צריך לשלם לפקידים, צריך לשלם למנהלים, צריך להחזיק להם אוטו. מצטערים שהגענו אליך, לא נשאר לנו כלום. אתה מבין? אז למה הקימו את המשרד? שיהיה משרות. אבל כשמגיעים להם, הוא צריך לקבל... לא, את מי אתה מעניין בכלל, אח שלי? פה זה ג'ובים. רבותיי, זה פשוט פשע. תדעו לכם, זה פשוט פשע. מה שמתחולל לנו מול העיניים, הרמות של כספים שאף אחד לא יודע לאן הם מגיעים בכלל. זה הכסף שלנו, ומתי הם יודעים לצפצף עם זה? הכסף של האזרח הקטן, שנותנים לכולל 10 שקל, זה הכסף של... מה הם נותנים לכולל? זה אפילו לא סטלבט, זה אפילו לא שויברך דוד 30 אגורות ממה שהם נותנים. כמה כסף הם שומחים על ספורט? כמה כסף שולחים על הערוץ ברדיו של כל המוזיקה ששומעים בזה רק בפינת החי, אלה בבוטקה בכניסה לבית כברות? שאלו אותם פעם, למה אתם שם כל כך הרבה כסף על, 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 על הערוץ הזה? בשביל מה מחזיקים אותם? אמרו, תראו, אם לא נעשה את זה, אנחנו לא נחשבים בעולם. בשביל להיות נחשב בעולם, אתה צריך לעשות ערוץ עם, עם יצירות קונס... זה יצירות... אין דברים כאלה של וגנר, של באך, של מוצרט. סליחה? אולי תזכירו לי מי זה וגנר? מישהו יודע מי זה האיש הזה? שעומד מאחורי היצירות הקומפוזיטוריות האלה? מישהו יודע? וגנר, רבותיי, זה היה המורה של היטלר ללמד אותו איך שונאים את עם ישראל ואיך לטבוח אותם. אתם יודעים את זה? מישהו סיפר את זה פעם למישהו? אני קראתי על זה מלא. למה לא מוצאים את זה לעם? זה יהרוס את הכל. אז מאלה אני אקבל תורה, מוסר, דרך ארץ, מאלה אני אקבל ערכים, משפט, נו באמת. אלה ילכו יעשו הפגנה עם 80,000 איש, נגד מה? נגד זה שרוצים להחזיר את העולם קצת לתלם, שבאמת ילך כאן משהו קצת, קצת יותר נורמלי. נורמלי זה אף פעם לא יהיה שלא יבוא המשיח. השיבה שופטנו כבראשונה. אנחנו מתפעלים, ויועצנו כבתחילה, אותם שופטים ויועצים שהיו פעם האמיתיים, ממילא התוצאה תהיה ועשר ממנו יגון והנחה. אין יגון והנחה יותר מלראות, רבותיי, ששולטים עליך אנשים שירחם השם ישמור ויצל. אנשים שמהם ועד לאמת, המרחק הוא תהום. בית דין גבוה לצדק. הצדק שם כל כך גבוה שאף אחד לא רואה אותו. איפה הצדק? צדק. It is a far away. הוא רחוק, אח שלי. איפה הוא? אין לך עיניים מספיק לראות אותו. בגדי המלך החדשים. אנשים הולכים אחריהם כעיוורים בחושך. רבותיי, לראות מה זה מנהיג, זה לראות גדולי ישראל שהיו מוכנים למות למען ישראל. שהם מוכנים לתת את חייהם, וזה משה רבנו. אני תמיד אומר, רבותיי, אתה רוצה לראות שניים? אתה מצטכל שניים. בורא העולם תמיד שם אחד, זה כנגד זה ברא אלוהים. יש יעקב, יש עשיו. יש מרדכי, יש המן. יש משה, יש פרעו. משה רבנו גדול בתורה, גדול בקדושה. פרעו גדול בכוח התומה. רבנו הארי אומר שמבחינת עולמות התומה, פרעו היה מעל משה רבנו. ומשה רבנו פחד מזה. הוא היה מאוד גדול בעולם התומה. משהו מפחיד. רבותיי, תקשיבו טוב. איך נראה פרעו ומיליארדי הבדלות? בואו ניגש למשה רבנו. בואו ניקח את פרעו. איך נראה פרעו? בואו. הוא לא רוצה להוציא את עם ישראל ממצרים. קבל מכה ראשונה דם. הוא לא חוזר בתשובה. וירא כפרעה כי הייתה רווחה ואכבדת ליבו. מכה קשה מאוד. שלא תתבלבלו אפילו לרגע.
מכת דם, אנשים צריכים לעצמם, אם היה בצבע אדום. אח שלי, דם עם כל המשתמע מכך. אם היה אז, את האלה שלוקחים מים, דם לתרומה דם, היו יכולים לאסוף מלא דם. דם אמיתי, עם כל המשתמע מכך, עם כל המשתמע מדם, עם כל הסגוליות שבדם. סמיך, זעזע. אתה מתקלח דם, שותה דם, הכל דם. מכה קשה ביותר. ומתה הדגה אשר ביאור, ובאש היאור, סירחון כל מצרים. שתבינו רבותיי, זה קטסטרופה. זה ארץ שהייתה כגן השם, כארץ מצרים. מצרים הייתה כמו גן עדן. והכל פתאום תינופת. הכל מרוסק, כל התשתיות הרוסות. אתם יודעים מה זה מים? זה חיים, חיים, מים. צפרדיה. זה עזר משהו? יצא צפרדיה אחד. רק צפרדיה אחת יצא מן היום. ואתה על הצפרדיה על מצרים. נו, למה רק אחת? באו המצרים והתחילו לפוצץ אותה. כל מכה שהם נותנים יוצאים נחילים נחילים. כל מצרים מיליונים של צפרדיים. צפרדיה זה נראה לכם בדיחה? ממש לא. זה לא סתם צפרדיה שעושה קודם כל, כל צפרדיה שם, אתם יודעים מה הייתה הגודל שלה? אתם יודעים מה היה הגודל שלה? מה איזה גודל יש לקרוקודיל? 5 מטר? זה גודל הצפרדים שהיו במצרים. התרגום יונתן בן עוזיאל אומר, צפרדיה היינו מה שנקרא קרקדיל. אוקיי? מה כתוב בתהילים? צפרדיה ותשחיתם. אומר המדרש, הם היו הולכים לשירותים, יושבים, בא צפרדיה קופצת ותולשת להם את המעיים. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה לא סתם. והרעש במצרים זה קטסטרופה. כל מצרים רעש אימים. תראו לך צריכים צפרדיה בגודל של קרקודיל שעושה רק אחד כזה, זה כמו צוות של 100 צפרדעים. תראה לכם, כולם ביחד פותחים את פיהם בקדושה ובתורה בשירה ובזמרה. צפרדע נכנסת לכל מקום. בך, ובעמך, ובתנוריך, ובמשערותיך. בכל מקום. במיטה, שתית מים, הוא שתה מים, המים בבטן נהפכים לו לצפרדעים. יש לו בית, הוא סגר את הבית, חדר אטום. אומר המדרש, חדר אטום, סגר. הכל עם קירות שיש, הקירות מתפוצצים. מתפוצץ ויוצא לך צפרדע מהקיר. איפה הגעת? אל תשאל שאלות. זה צפרדעים של חרדים, הצח שלי. זה צפרדעים עם ציצית וכיפה. יש להם חיל האש, יש להם חיל חדר המיטות, יש להם חיל המשארותיך, שזה חיל שנכנסים לתוך הבצק. בכל פינה הם נמצאים. אתה הולך, דורך על צפרדע, שוכב על צפרדע, אתה שתית המים שלך צפרדעים בבטן, אתה שומע, בפנים, בתוך הבטן. שתבינו, מוות! זה עזר? לא עזר. פרעו לא אכפת לו מהעם שלו, אומרים לו, המתים, מתים במצרים, מתים אנשים, שיעמודו על קדושת שמי. זה לא מדבר אליו. דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחיד, דבר! מתים הבהמות, אנשים נשארים ערומים חסרי כל, נהיים עניים. לא מעניין, שיעמודו, שיהיו עניים, אכפת לי אני. לזה קוראים מלך? ערוב, שחין, כולם עם פצעים, רבותיי, שחין זה כל בועה, זה בועות, שתבינו, ראיתם פעם בר מינן בן אדם שנקבל קביעה, ואחרי זה מתנפח נהיה מים? זה בקטנה, זה כל אחד היה לו בועות בכל הגוף, גירודים איומים, מתפוצץ, עוד יותר שורף. אי אפשר לצאת לרחוב כי היית נראה מאוד מכוער ומזעזע. שתבינו על מה אני מדבר, רבותיי, זה... יש פפירוסים, מישהו שמע על זה? פפירוסים זה כתבים שכתבו החרטומים במצרים, כל מה שהם עברו בימי המכות שהיו במצרים. רבותיי, זה מצוי ביד החוקרים של מדינת ישראל. אלה בלי כיפה עם קרחת, שלא מאמינים בתורה. פיענחו את זה והמצרים מתארים סבל שלא יתואר. אולי תחזרו בתשובה? זה היסטוריה. כמה אפשר לתשוגע? כמו שסיפרתי לכם פעם, יוסי שריד, נוסע לאילת. בדרך לאילת, הבן אדם מת. מת, מת, באוטו, עם אשתו. הילדים בוכים, כולם בוכים, הוא מת. באים, עושים לו אחיה, הבן אדם מת. והוא מספר בעצמו איך הוא מת, ואיך הוא רואה את הגוף, את הגופה מלמעלה, ואיך הוא רואה את הרופאים שמגיעים. הוא מספר לאנשים איזה חולצה הם לבשו, הם התעלפו. כל אלה שראו אותו, שבזה שעה שהוא היה מת, הוא סיפר להם מה הם דיברו. הכתב שואל אותו, יוסי, אני שומע את זה ממך? הוא אומר לו, כן, כן, ממני. האם אני שומע ממך שאתה חוזר בתשובה? אומר לו, חלילה. חלילה. אומר לו, מה זאת אומרת חלילה? אתה יודע שזה נוגד את האידיאולוגיה שלי. הבנתם על מה אני מדבר?
נוגד. הוא רואה את השמן ינק, רשעים, על פתחה של גיהנם, לא חוזרים בתשובה. יש לו אידיאולוגיה. מה זאת אומרת? מה, בסוף ימיו הוא יערוס את כל האידיאולוגיה, והשנים אני חייל זה באמת. ימות על קדושת שמו. פפירוסים מפורשים כותבים כל מה שהם עברו שם. ואנשים סבלו סבל נורא, והיום שתבינו, סבל לא יתואר. סבל לא יתואר עברה מצרים, טלטלה שלא תתואר בשכל. רבותיי, אל תמעיטו בערך של מה שהם עברו שם. אנחנו קוראים את זה ככה, דן, צפרדי, באים בליל הסדר, דן, צפרדי, עקינים, ערוק. תגיד לי, אתה יודע מה הם עברו שם? אז כמו אחד כותב, הוא שבר את הרגל, הוא שבר את היד, הוא היה בתחונים, הוציאו לו את הלבלב, הוציאו לו את המוח. כן, זהו, זהו. הלו, תגיד לי מה אתה, אתה יודע מה, בן אדם עבר, בית לוינשטיין, צרות, תלו לו את הרגל לבעלה, קורבן עולה ויורד, הוא עבר צרות שאתה לא... אתה קורא את זה ככה? מה? הבן אדם הזה, חבר'ה, מדינה של ארץ שלמה, ארץ ענקית, הגלה יפהפייה מצרים, קרץ בבא, אתם יודעים מה זה? קרץ? קרץ זה שקין, זה שחיטה, מצרים עוברת טלטלה שלא תתואר. כל המכות. פרעה רואה העם שלו סובל. באים מכת ערוב, רבותיי, כל סוגי החיות. אין בעל חיים בעולם שלא הגיע לקבל את הזכות לאכול כזית ממצרים. אין כזה דבר. כולם מגיעים. אין בעל חיים אחד שנשאר בבית. כולם יוצאים. ומפרקים את מצרים. ואנשים מתים באלפים, בעשרות אלפים, ופרעה יושב על הכיסא. כמה מתו? לא בסדר, לא. תסתדר עם זה. לזה קוראים מנהיג? עם שחמת? ולא אכפת לך? אתם יודעים מתי פרעו קם עם פיג'אמה באמצע הלילה וצעק קומו צאו מתוך עמי גם אתם גם בני ישראל. מתי? כשהוא אמר למשה רבנו, תראה, תראה, אחרי מכת ברד, תראה, אם עוד פעם אחת אני אראה אותך, אני הורג אותך. אל תוסיף לראות פניי, כי ביום הולכתך פניי תמות. אומר משה רבנו, וואלה, לעיניים. אני לא אחפש אותך, אתה תחפש אותי, ימחר בת שכמוך. אתה תחפש אותי, נעלי אותך. בוא נראה! בוא נראה! נחיה ונראה! משה רבנו מתחבא, ופרעו ב-12 בלילה, לא 12, סליחה, אין אצלנו 12 בלילה, 12 בלילה זה שייך ללכלוכית, 12 בלילה. לא, לא. אצלנו זה חצות לילה. כה אמר השם, כך חצות לילה אני יוצא בתוך מצרים, ויקיתי חול בכור בארץ מצרים, בכור אדם, מבכור פרעה יושב על כיסאות, בכור הבהמה, ואת בכור השבי אשר בבית הבור. אני מפרק את מצרים. ותהי צעקה גדולה בכל מצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. רבותיי, פרעה הלך לישון. תבינו. הוא יודע שהוא בעצמו בכור והוא נרדם. איך אתה נרדם? כל מה שמשה רבנו אמר, דם, צבר, הכל התקיים. איך אתה נרדם? זה לב של בגץ. לזה קוראים לב בגץ. אין לב. אין לב, הלב בצד. אתם יודעים, המדרש אומר, משה רבנו אומר, כבד לב פרעה. אומר, מה זה כבד לב פרעה? אומר המדרש, משל, למה הדבר דומה? אומר המדרש, משל, למלך החיות האריה היה ביער, והנה הוא רואה שהקופה של המדינה דלה. הוא ישב עם השועל, שהוא פיקח שבחיות, עם כל החיות לטקס עצה, איך עושים כסף? חייבים לשקם את הכלכלה של היער. כל אחד זה אמר בחוף, זה אמר בחוף, שועל שפיקח שבחיות היה, עוד פעם זה דלוק. אני כל שבוע לא מבין למה אני נשרף לי המוח. אתה לא תפסיק, אתה? זה גם חלק ממכות מצרים. אני לא מבין למה חם לי, אני אומר, מה, כזה חם בחוץ? היי, אומר האריה, צריך לטפל ביער. כמה שועל, ואומר לו, אדוני המלך, שמעתי את כולם. עכשיו תורי. אחרון, איך הגמרא אומרת, טוב, פלפל החריפתא, מסל המנה, מצן המלא, רטיב. זאת אומרת, פלפל אחד חריף, עדיף מצלחת שלמה, פלפלים אתה אוכל כל אחד. זה לא, זה לא. אחד חריף טוב, עכשיו תורי. עכשיו תשמע פצצה. מה לא מה? אמר לו, אדוני המלך צריך לקחת פה מיסים. זה לא מיסים, איזה מיסים? אמר לו, אדוני המלך, פה יש לנו גשר שצריך לעבור אותו, חיות עוברות פה, כל מי שיעבור שלם מס. והקופה תתמלא. אמר לו, המלך, אוקיי, יפה, דיברת, אבל את מי נשים לשמור על המיסים? הרי אם תיתן לחתול לשמור על החלב כמו היום, כל המשרדי הממשלה שכל אחד
חצי לי, חצי לך, מודים אנחנו לך. מה יהיה? איך הכסף יגיע אליי? כל אחד עושים את זה בכיסו. אמר לו, אדוני המלך, גם על זה חשבתי. אני לא פרייר. אני בשביל זה נתתי כולם לדבר, למה בינתיים אני בניתי לי תוכנית מדויקת, אדוני המלך, אני לא פרייר. אני יודע שאתה לא פרייר. כן, אדוני ישוע, על מה אתה אומר? אני אגיד לך, אדוני המלך. אנחנו נשים שם את החמור. חמור זה אבל. הוא לא יודע כלום. הוא ישמור על הכסף, הוא לא יודע לגנוב, הוא לא יודע כלום. חמור! דרך אגב, חמור הוא מסכן. הוא קיבל שם רע, שם רע אצל החיות, כאילו הוא חמור. דעו לכם, אחד החיות הכי פיקחות בעולם זה חמור. חמור זה בעל חיים מחושב ומדויק, הרבה יותר מסוס. חמור יעלה בערים הרבה יותר טוב מסוס, הוא יודע להציב את הרגליים שלו במדויק. חמור זה בעל חיים מאוד נאמן לבעליו, שתבינו. החמור נאמן. בא חמור, הוא יעמוד שם, והוא לא יודע לגנוב. אמר לו המלך, וואלה, שריך שועל, איזה עליך. חמור, כן הזה יעמוד. אתה לוקח את התפקיד. מה התפקיד? אתה... וישימו עליו שרי מיסים. אתה תעמוד על המיסים, ואדוני רם על המס, אתה תעמוד, מי עובר? תעשה לו ככה, יאללה, יוציא כסף, אין מה לעשות. אם לא, זוגיע לתוך הפנים. עליי, אדוני המלך. החמור עומד בגשר, כל אחד שאומר, מי יכול להתעסק איתו? צוק לך בתוך האוזן, כך כסף. מפחיד. כולם עוברים לפניו כבני מירון. זה עובר, שם כסף, זה עובר, שם כסף. חביב, נהיה חבילות. המלך מבסוט, הקופה מתמלאת. יום אחד המלך בעצמו עובר בגשר, כדי להגיד לחמור, אשריך, כל הכבוד. איכשהו מגיע ליד החמור, מה? תשלם! מרים טומטם, אני המלך. אלו מלך, למר, אותי לא מעניין, פה לא עוברים לשלם. מרוב שהוא היה נאמן, הוא לא רואה בעיניים. לא, תקשיב טוב, אני אומר לך עוד פעם. אני המלך, אני לא אמור לשלם. אנא לה חילק ולה בילק ידענה, אדוני, אין חילוקים ואין הנחות. מלך, כולם שווים בפני החוק. כסף! הוא הביא לו את החלסטרה לתוך המוח. הוא אומר לו, תקשיב לי טוב, פעם אחרונה לפני שזה יהיה בעיה, תרגע. אריה לא יכול יותר. קפץ עליו, נתן לו כף אחת עשרה זהב מלאה כתורת לתוך המוח שלו. פאפאם! וטרף זרוע אף קודקוד. נתן לו במפרקת, שבר לו את המפרקת, והמלך קם בחמתו ממשתי היין לגינת הביתן. הוא הולך ועצבני. שואל בה, מה קרה אדוני המלך? מי הרג את החמו? מי הרג את החמו? תאמין לי, הייתי צריך להרוג אותו על ההתחלה. פושע. מורד במלכות. איך הוא מעיז? ככה אמר לך אדוני המלך. מנובל. אומר לו המלך, תקשיב טוב. אני רעב. הוא עשה אותו עצבני ואני רעב. אני אלך לנוח קצת לרגע. תפתח את הבטן שלו ותכין לי את כל הנתחים, את הראש ואת הפדר, את כל האיברים. אני אבוא, יעשה קורבן עולה. תפרק. כן, אדוני המלך. עכשיו השועל לא פרייר. שועל. בכל זאת השועל, עם כל שהוא חכם הוא ערומי. פתח את הבטן, תסתכל בפנים, אתם יודעים, חורף. הבטן בפנים זה הכל חם, עולה עדים. הוא רואה איזה לב יש לחמור, ואחד לב, עולה עדים. חם. מה זה? בא לו לב כזה עכשיו לאכול? וואי, וואי, הוא יכבוד חמדת לבבי, אליהו הנביא. זה לב? אם אני אוכל את זה, מובטח לי שאני עוד בין העולם הבא. אל תדאג, אני שואל, אני כבר אסתדר עם אריה. תפש את הלב. ניקה את עצמו, פשט בגדי זהב, לבש בגדי לבן, סידר את הכל שיראה כאילו מסודר האיברים אחד ליד השני, שלא נראה חסר משהו. אדוני המלך, הכל מוכן לסעודה. אריה מגיע, דבר ראשון הוא רוצה את הלב. מה שמך, גם אתה רוצה למות היום? איפה הלב? איזה לב, אדוני המלך? איפה הלב? אבל אדוני המלך, תסתכל, תורש לו כבד גדול. זה לא היה לו לב. אם היה לו לב, היה מתנהג עליך ככה? על חשבון הלב, הכתפית שלו גדל, אתה רואה? כבד, לב פרעו, אתה רואה? אין לו לב, יש לו רק כבד. לא היה לו לב. ולא, מה אתה אומר? כן, בטח, אני אומר לך. זה אומר המדרש, כבד לב פרוע, אפילו לב שלא נהפך לכבד. אין לב. יש אנשים, רבותיי, שהלב שלהם הוא לא לב. הוא משאבה. מבחינת לב,
מבחינת הבנה, מבחינת לחוש את השני לב אל לב, מה שנקרא, חזל אומרים, כמו שלמה המלך, כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם, אין דבר כזה. אכזריים. יש אנשים שיכולים לשבת במקומות כאלה שצריכים לתת שירות לציבור, והם רעים וחטאים. הם אכזריים, הם לא יודעים לתת שירות. הרבה פעמים זה יכול להיות, אני לא מכליל חס ושלום, שאף אחד לא יבין ממני. הרבה פעמים זה יכול להיות, אפילו רופאים, שמתנהגים בצורות מזעזעות. יש פה משפחות שבורות, ילדים שלהם, בר מינן, ההורים שלהם חולים, והרופא עונה לך בחוצפה ובגסות ובשחצנות שלא תתואר. אני מראתי מי עליה שלום הגיע לבית חולים, אי אפשר לדבר אחרי זה, זה הכל מעט השם יתברך, אבל אומר לכם, הרגו אותה בבית חולים. אני בטוח שאם היא הייתה בבית, אין לו, אנחנו לא יודעים לדבר דברים כאלה, אם היא הייתה בבית, אין אם. אבל תיאורטית, אין שום סיבה שהייתה צריכה למות. אמא שלי עברה מחלות שאין דברים כאלה, הילה דלקת קריאות פשוטה, אני לא יודע למה השטות הזו שחילו שם בבית חולים כלל. טוב, ירעננו, תחזור הביתה. יומיים, שלושה, הרופא אומר לי, מחר היא באה הביתה. טוב. למחרת היא באה הביתה. אחר העולם הבא. יומיים לפני כן, אני אגש לרופא ואני אומר, תגיד לי, מה אמא שלי עושה פה? אני לא מבין. למה היא פה? אני רואה איזה רופא, הולך במסדרון. אמרו לי, זה הרופא. יש לו זקן כזה, צרפתי, שקפיים זהב, הוא הולך עם שתי קביים. אני אומר, תגיד לי, סליחה, אדוני הפרופסור, שלום עליכם, אני הבן של סוף וסוף, למה אמא שלי... מה אתה מדבר איתי פה? מה זה? תקווה תור, תדבר איתי. לא רוצה לדבר איתך. אתם מאמינים לי? אם לא שאני בן תורה, אני נותן לו בקטנה בתוך הקביים, ומוריד אותו לתוך הפנים. אני לא צוחק אתכם, הוא הביא אותי עד פה, אני בחיים שלא התעצמנתי ככה. אמרתי, בוא נלך מפה לפני שעם הזקן אני אעשה את זה. אתה נותן שירות בתור רופא? אתה... אמור להחיות מתים, אתה יכול להעמיד חיים. הרב שבדרון עליו השלום פעם סיפר, הוא אומר, אני הלכתי לקבל שירות. לקבל סליחה, לקבל הלוואה. במוסד, במקום שנותנים שם גמחים. אתם יודעים מה זה גמח? גמילות חסד, הלוואה. הגעתי לשם, אומר הפקיד, היה חמור סבר. כן, מי אתה? אתה חושב לך? אתה יודע את זהות? משם בלבל את המוח. איזה ערבים אתה מביא? אומר הרב שבדרון, אמרתי לו, תראה, אני אגיד לך משהו. כשלמה המלך אומר, צדק לבשתי וילבשני. אתה יודע מה הפירוש? מי שרוצה להתלבש בסדק, צריך שזה ילביש אותו. זאת אומרת, אם אני אלך עכשיו ויקח חליפה הכי יפה בעולם, שווה $10,000. בסדר? ואני אשים אותה עליי, אפילו שהיא הכי יפה, אבל היא לא מתאימה למידה שלי. זה יפה או לא יפה? לא יפה. אתה צריך להיות מתאים במידות שלך לחליפה, והחליפה תהיה מתאימה לך. אז זה יהיה בסדר. אומר שלמה המלך, צדק לבשתי וילבשני. אתה מלביש את עצמך צדק? צריך שהוא ילביש אותך, שהוא מתאים לך. מי שמתאבסק בצדק, בצדקה, בעשיית חסד, בעזרה לזולת, תקרא לזה רפואה, תקרא לזה אחים, אחיות, מה שאתה רוצה. אני אבמת, יחסי אנוש. יחסי אנוש, אח שלי. שלום, מה שלומך? בטח, אני אעזור לך, בוא שב, בוא נדבר, וואו, תהיה רגיש. אבא שלכם הולך למות. תגיד לי מה, אתה מפגר? תגיד לי מה זה, זה כלב? על כלב אנשים בוכים. אבותיי, הייתה לי אחות, בת 39 עם 10 ילדים. בר מינה נפטרה מהמחלה. הייתי בבית חולים בלינסון יום שישי בצהריים, הלכתי לבקר אותה. אני ניגש לאחיות, אני אומר לה, חבר'ה, אני רואה שהיא לא קיבלה אוכל בזונדה הרבה זמן. הן יושבות משחקות וצחקקות. מה זה משנה, במילא אין לה סיכוי, היא הולכת למות. היא לפני קריסת מערכות. אני לא צוחק איתכם. אני לא צוחק איתכם, רבותיי, הגוף שלי רתח, אני רציתי לתפוס את הראש של שניהם ולפוצץ להם את המוח. בואי נה, תגיד, אמרתי לה, תגידי לי, מי את אלוקים? מי החליט שלפני קריסת מערכות? אדוני, למה אתה צועק? אמרתי לה, זה הבזל שלך שאני רק צועק. תקשי עליה. היא חיה אחרי זה עוד שנה. היא לפני קריסת... הראש שלך לפני קריסת מערכות. מה זה הגישה המטומטמת הזאת? עוד פעם, חלילה שאינני אומר שכולם כאלה. אתה עוסק בחסד, תהיה מתאים למקצוע שלך. אבל אתה בעצמך...
אתה בעצמך אחור, כל דמך אחור רע, אתה אדם רע, אתה מתעסק ב... מה קשור? אומר הרב שבדרון, אמרתי לו, תראה, צדק לבא שלי וילבשני, אתה עוסק בגמילות חסדים? אומר לו הרב שבדרון, שמע לי יצא, לך תעבור תעבוד בחברה קדישה, תקבור מתים, אל תקבור חיים. אומר, ככה אמרתי לו, אתה צריך לקבור מתים, לא לקבור חיים. אני הלכתי, אני לפה לא אחזור יותר, אומר הרב שבדרון, אמר לו, אתה עוסק בחסד ואתה... כן, לא. גמרא, מסכת סוכה. אומרת הגמרא, תדע לך, שאין חסד משתלם אלא לפי... אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבא. זאת אומרת, אם אני נותן צדקה, השילום של הצדקה הגדול יותר זה לפי החסד, איך נתת את זה, באיזה חן, באיזה פנים מהירות, באיזה אחי, השם יעזור, כעזב אתך, נו שטויות, לך, השם יעזור לך. שמע, קח את זה, אבל אל תבוא עוד פעם. אבל זה פעם אחרונה שאני רואה אותך, לפעמים בא לך למות. חזל אומרים, תקשיבו טוב, תקשיבו, תראו מה זה תורה, חזל אומרים, תראה. כתוב שהקדוש ברוך הוא עתיד לדוד את האדם, נכון? כל אחד יעבוד למשפט, לפני הקדוש ברוך הוא למשפטיך, עמדו היום כי הכל לבדיך. אומרת הגמרא על הפסוק, שלמה המלך אומר, ודע, תקשיבו טוב למילים, כי על הכל יביאך האלוהים במשפט עם טוב ועם רע. עוד פעם. ודע, כי על הכל יביאך האלוהים במשפט עם טוב ועם רע. משהו פה לא מסדר, שואלת הגמרא. על הכל יביאך האלוהים במשפט, אוקיי, עם טוב ועם רע. על הרע אני מבין שיבואו משפט. על הטוב? למה צריך לעשות משפט על טוב? אתה שואל לך, אנחנו שאתה חבר בכתב הביתה, עושים לך משפט שנסעת באור ירוק. ונה, בגץ הזה לגמרי, בדו את זה, אה? אני היית. עושים לך משפט על זה שחנית בחנייה שמותר לענות. עושים לך משפט על זה ששילמת את השלומים בזמן. מה אתם רוצים? איך זה יכול להיות שבשמיים ישפטו אותי על הטוב? אומרת הגמרא, כן, גם על הטוב שופטים. כגון, נתת פרוטה לעני בפרהסיה, וידעת שהוא מתבייש בה, ונתת לו, מוטב שלא נתת לו ולא ביישת אותו. אתה תקבל עונש על מה שנתת לו. שכר תקבל על מה שנתת לו, אבל העונש אתה תחטוף גם כן. צדקה צריכה לעשות בצורה יפה. אח שלי, זה לא הולך ביחד, זה כלאיים, חצי צדקה, חצי בושה, מה עשית פה? מה עשית פה? משה רבנו זה מלך! פרעו זה רשע! פרעו הקריב את העם שלו על חייו, שימותו כולם, מה שזה הגיע אליו, שהוא שמע צעקה בארץ מצרים, הוא הבין שהוא בחור, הוא רץ לבית של משה רבנו. הוא חיפש אותו. הוא שאל את הילדים ברחוב, אומר המדרש, והילדים מסתלבטים עליו אמצע הלילה. איפה משה ואהרון? שם, הכי עבדנו עליו. שם, הכי עבדנו עליו. שיגרו את פרעו, מלך, רץ ברחובות כמו כלב. עד שמשה רבנו ובארון ראו שכבר פרעו יצא ידי חובה, הוא קיבל שיעור כזית, כביצה, כמו שצריך, יצאו אליו. איפה אתם? אני מחפש אתכם. אתה אמרת שלא נראה את פניך, כי נראה את פניך מות נמות. לא, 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 לא. קום הוציאו מתוך העמי, גם אתם, גם בני ישראל. מה ממשיך המטומטם הזה? עבדו את השם אלוהיכם וברכתם גם אותי. תעשו לי מי שברך. אני ברך אותך שתמות כמה שיותר מהר. אתם מבינים איזה מטורף? והם יוצאים ממצרים. רבותיי, פרעה יוצא ממצרים? כן, מתי? ויהי בשלח פרעה את העם. מה קורה? הוא רודף אחרי בני ישראל. עם מי? עם מבחר שנשב. מי תובע? כל המצרים תובעים בים, לא נשאר מהם עד אחד. עד אחד לא נשאר, אחד נשאר. מי נשאר? פרעה. זאת אומרת, כל המצרים מתים, מי נשאר היחידי חי? פרעה. יש דעות במדרש שזה אותו פרעה פה, זה אותו פרעה שהיה בנינווה, איפה שהיה אצל יונה הנביא. תראו כמה שנים הוא חי. האריך ימים המחר בת הזה. כל עם שלו מת והוא אוכל לחיים עם טחינה. משה רבנו לעומתו להבדיל מיליארדי הבדלות. עושה את האותות לפני פרעו. מתמודד מול פרעו. קורע את ים סוף. עולה להר סיני מוריד תורה. מוסר נפש ומבקש מהקדוש ברוך הוא. מחן הנה מסביבך אשר כתבת. לא את עם ישראל תמחה. אם אין עם, למה צריך את הרועה? אם ככה? אני לא צריך להיות פה. משה רבנו מגיז להם את הסלב, מן, בעירה של מרים, ענני כבוד. לאורך כל הדרך הוא איתם, רץ לפניהם כמו סוס, כלשון המדרש. בסופו של דבר, כל עם ישראל נכנסים לארץ ישראל, והיחידי שלא נכנס, משה רבנו.
הפוך מפרו. שם כולם מתים, הוא יוצא, הוא נשאר חי, ופה, הפוך. שמתם לב איך נראה מנהיג אמיתי בעם ישראל? עדיין זה לא רק כל הדרך, זה לא רק משה, זה יהושע, זה כל המנהיגים שהיו בעם ישראל, המנהיגים האמיתיים. אני לא מדבר על תקופות של הרשעים שהיו, אני מדבר על המנהיגים האמיתיים. הם שמו את הראש שלהם מתחת לגלגלים בשביל עם ישראל. לזה נקרא, לזה קוראים מנהיג. מנהיג בראשו של דבר, אני שם את העם על הכתפיים שלי. אם באמת הייתה פה מערכת מתוקנת, רבותיי, לא היו כל כך הרבה אנשים מסכנים ברחובות. לא. למה שופטת בית המשפט העליון מגיע לה לקבל 130 אלף שקל בחודש? על מה ולמה? מה זה המחירים האלה? תגידו לי. מה, היא צריכה לקנות בית כל שנה? מה, מה היא תעשה עם זה? לא הבנתי. מה הקשקוש הזה? לא הבנתי. מה ההיגיון בכאלה מחירים? מה, בגלל שזה כסף של האזרחים שקוראים אותם והם קוראים תחת הנטל? למה? תראו לעצמכם שהרב יצחק יוסף היה מקבל 130 אלף שקל בחודש. ותהי צעקה גדולה בכל ארץ מצרים. אתם יודעים מה היו עושים פה? היו הופכים את המדינה. רבנים, גנבים. אסתר חיות, צדקת, בלאך. חבלה. כן. יש גם כאלה. למה אהרון ברק צריך לקבל 111 אלף שקל חודש פנסיה? מה יעשה, זה ייקח את זה אותו לקבר? בן כמה הוא? למה? למה? למה אנשים פה אין להם מה לאכול? למה לא ידאגו לזוגות צעירים? אין להם מה לקנות בית. אין להם לשלם שכירות. רבותיי, שכירות 4.5 אלף שקל מחסן. חדר זה, ולהופכים אותו לזה, מזכירים אותו. אז זה היה! למי אכפת? את מי זה מעניין? מי עובד על זה? החרדים צריכים להילחם של זוגות הצעירים. מי נלחם על זה? תגידו לי, תגידו לי מפלגה אחת שמעניין אותה. כולם מסריחים מכסף, אני את הסבתא שלהם. מי דואג לתרופות של החולים? מי? רבותיי, מי ידאג אם לא גדולי ישראל? אותה מעניין משהו? דמוקרטיה, שלטון החוק, פפפפ. מה עם המסכנים? מה עם האנשים? מה עם החיילים? אני כל הזמן צועק, למה לא מגיע לחייל ששירת 3 שנים במדינה? סיכן את חייו, רבותיי, אני אומר לכם, סיכן את חייו, מגיע לו צלש. ובמדינה כזאת בכלל מגיע לו צלש. למה אתה ברווז, אתה בשר תותחים, אתה כמו ברווז מטווח. אם הוא יראה עליך, אתה חזיר לו. אחרי שהוא יראה לך, אתה מת, תראה בו. לפני זה אסור לראות בו. רק אם אתה מת, תראה. שנאמר, אל תראה ישראל. חולי נפש. אין דברים כאלה בעולם. אני ראו לי תמונות, רבותיי, הזדעזעתי. חייל עומד בערבייה, מורידה לו כפות. אסור לו להגיב, למה יצלמו אותו. תראו לי דבר כזה בעולם, אני רוצה לראות גבר, תראה לי פה. אני רוצה לראות. אם זה היה ברוסיה? בריכת ציאניד. אתם מבינים על מה אני מדבר? ארצות הברית, רבותיי, אתה יושב באוטו, שתי ידיים על ההגה. שוטר אומר, פתח את החלון, אתה פותח את החלון. הורדת את הידיים מההגה, מותר לנו לראות אותך בראש, בתוך אזרח. למה? יכול להיות שאתה רוצה לשלוף עליו נשק. פה תשלוף נשק, לא על אזרח, נראה אותך על, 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 על מחבל. על מה ולמה? מסרתי את חייל המדינה. לא מגיע לחייל שיתחרר מהצבא, שיעזרו לו, שלפחות יקבל בית בלי לשלם. מקבל בית בלי לשלם. מס שבח, מס גרביים, מס... אתם יודעים כמה מיסים רק עד שהוא קונה את הבית? לא מגיע. לא מגיע שיתנו לו, אני יודע מה, בית. עזרה מהמדינה לקנות דירה. אני בעד, רבותה, אני עם הזקן דתי, למען החיילים, איך אני איתכם? ואני מבטיח לכם שכל הרבנים יחתמו על זה עם 10 אצבעות. למי ידאגו? ספציפה? בולשוי? בא איזה רוסי? הוא גוי! הרב עובדיה אמר, 95% מהם גויים. גויים! וזה מוכח. סבתא שלי הדליקה נרות. מתי? ביום הולדת. הדליקה, שמה על ההוגה. תגיד לי, אתם נפלתם על הצכם, מקבל אוטו בלי מיסים, מקבל עזרה בשכירות. על מה? בגלל שהוא בא מרוסיה? הוא עשה צבא? הוא גלה במדינה הזאת, עם כל שתעזור לאלה של פה, אתה עוזר? מה זה? אני לא מבין. איפה הערכים? ולזה קוראים צדק. מה אני אגיד לכם, אחים שלי? אני מזועזע. כולכם שומעים את מה שאני אומר, וכולכם מזדהים מה שאני אומר, כולכם יודעים שזה אמת. ואם כל המדינה הייתה שומעתי, כולם יהיו מנהנים בראשם. אז איך אתה הולך אחריהם? אני מתערב איתכם, אמרתי על זה גם בשבת בשיעור. 80 אלפי שהיו בהלוויה, 75 מתוכם לא יודעים למה הם נמצאים בהפגנה. למה אתה בהפגנה? שלטון החוק. ומה הבעיה עכשיו? וואלה, לא יודע. ומה זה? לא יודע. הדתיים רוצים לאכול את המדינה. מה הם רוצים לעשות? לא יודע, אבל הם רוצים לעשות משהו. מה אתה, מה באת לפה? אני איך אני אהיה נאור אם אני לא אהיה בהפגנה של השמאל?
אל תחשבו שאני מבלבל לכם את המוח, זו אמת. היום כל אל הון, אפילו שהוא ימני בדעותיו, הופך להיות שמאלן. למה? אם לא, אתה לא מקובל בחברה. אתה חייב דעות שמאלניות. הוא אומר, זה דעה של סו. להטאבים זה טוב. כבוד. ככה אתה. אתה על הכיפק. אתה חומוס על הכיפק אתה. אתה דביל וטיפש וחצר דעת שהולך אחרי תנועת העדר כמו אידיוט. עדיף לזרוק כל הכסף שלך לפח ולא להאמין בשטויות שלהם. להטאבים. פרוגרסיבים. שמעתם על זה? פרוגרסיבים. מה זה? היום זה נהיה איזה קשקוש אחד גדול, ממציאים איזה מילה, מפוצץ את זה, כולם הולכים אחריה כמו אידיוטים. מה זה פרוגרסיבים? צריך לעזור למיעוט. להט"בים הם מיעוט, בוא נעזור להם. לא משנה הם צודקים, לא צודקים. עצם העובדה שהם מיעוט הם צודקים. אמרתי, אם ככה, בוא נעזור לכל אלה מעשני סמים. הם מיעוט. יאללה. ספק להם סמים, נטף, ושחלת, וחד בינה, שיעשו קצת קטורת, לדאורייתא, לרבנן. כתירו בחצתו בבוקר, בחצתו בערב. בוא נעזור לגנבים, גם הם מיעוט. בואו נעזור לכל ארגוני הפשע, הם גם מיעוט. בואו נעזור, רבותיי, בואו נעזור. הערבים כביכול הם נקראים בני מיעוטין, אז עוזרים להם, קחו כסף. מה אין לכם פצצות לזרוק עלינו? איזה פדיחה, קחו כסף. חולי נפש, חולי נפש, זה, אני חושב שזה, אני חושב שחולי נפש נפגעים שאני אומר שאלה חולי נפש. כי מה אתה עושה את החולי נפש עד כדי כך? הגזמת. מה אני אגיד לכם? רבותיי, ללמוד פרק במנהיגות זה ללמוד תורה. ללמוד פרק במנהיגות זה לראות מי זה היה דוד המלך, מאחר עלות הביאו, איך הוא הנהג את עם ישראל. מי זה היה משה רבנו? מי זה היה יוסף הצדיק? מי זה היו גדולי ישראל? מי זה היה רבי יעקב אבו חציר השבוע שעבר את הפטירה שלו? מי יכל להתעסק עם האנשים האלה? מי יכל לפתוח את הפה שלו לפצות את פיו מולם? רבי יעקב אבו חציר, עליו השלום? קודש קודשים היה. אי אפשר לתאר, רבותיי, סיפורים, אתה חושב שזה תנה. זה לא להאמין, הקדושה, פחד, פחד. רבי יעקב אבו חציר, עליו השלום, יום אחד מישהו בא אליו, בא אצלו, אומר לו, כבוד הרב, יש לי את השטח שלי, שטח שלי, יש לי קבלות, הכל, שטר, הכל שלי, בא בן אדם, משתלט לי על השטח, פתח שם, רוצה שפתח שם בית מטבחיים, בנה, ואני אומר לו, לא, ולקחו אותו דין דורה, שום, לא שומע, לא שם לב לאף אחד. יעקב, מה? אל תדע. רבי יעקב החוצר הולך אליו הביתה. דופק אצלו בדלת. מה אתה רוצה? אלא מה אני רוצה? למה אתה עושה דברים נגד התורה הקדושה? מדוע אתה לוקח מקום של חברך בתורה נאמר שלא תשיג גבול רעך אשר גבלו ראשונים על חלתך? זה אסור. מי אתה שאתה מתערב? אל תתערב ולא צריך לראות אותך. רבי יעקב דופק עוד פעם, אמר לו, תראה. אני באתי פניי לשלום. אני מבקש ממך ללכת מפה. אני מבקש שאתה תלך מפה. אמר לו, אתה מתחצף, אה? טוב. ביי. רבי יעקב מסתובב, הולך. הבית נפל על הראש שלו, הרג אותו במקום. אין לכם את הדיבורים. בום! תראות! היה אחד אחר, גם כן. סיפורים רבי יעקב, פחד אימים. היה אחד אחר גם כן. מה היה? הוא הלך, המציא המצאה, הביא ידי שקר שמישהו חייב לו כסף, סכומים, שגם אם הוא ימות ויחיה 700 פעם לא יכול להחזיר כאלה סכומים. הוא בא דיבר עם רבי יעקב, לא הרב, הוא המציא עליי דברים. הרב הוא קולט שהוא צודק, שהוא מדבר אמת. קרא לה, הוא אומר לו, תגיד לי, למה אתה עושה ככה? אמר לו, ישלם על האגרה האחרונה ואתה תתערב. תקשיב טוב, אני מדבר איתך בשם התורה, זה לא אני. אני מבקש ממך להודות בשקר ולרדת מהסיפור הזה. אני לא ארד. אבל טוב, כנראה שהכסף יותר חשוב לך מהחיים שלך. רבי יעקב הלך, הוא נפל מת. זה היה סיפורים איתו, ככה. מת, רבותיי, תקשיבו טוב, הייתה הלוויה, רבי יעקב בא להלוויה. מיליון אנשים חברו סביב להלוויה, כבר בן אדם היה חשוב, וזה, אה? רבי יעקב בא עם המכה שלו, דפק לו על הראש, באמצע הלוויה, דפק למת על הראש. קום! אתם יודעים מה זה, אתה לא בראש? קום! והוא מתיישב. כולם עמדו רחוק, שרבי ישלח אותם גם לעולם הבא. אמר לו, תגיד את האמת. זה היה אמת מה שאתה לקחת את הכסף, או שזה היה שקר שרצית לגבות את הכסף. אמר, הכל שקר. תגיד לבנים שלך שיביאו את כל השטרות המזויפים לפה. תביאו את זה. תגיד להם שישרפו את זה, שרפו את זה. נתן לו עוד מכה בראש, אמר לו, תחזור לעולם הבא. נפל, מת, לקחו אותו לקבורה. אתם יודעים מה זה מנהיגים שעל עם ישראל? אין משחקים.
אתה מזלזל בתורה? אתה עושה חשבונות? אבי יעקב רזיר פעם באמצע הלילה היה צריך ספר דחוף, ספר קבלה גדול, שהיה חסר לו, היה צריך אותו דחוף. שתיים בלילה, ג'ונגל, מדבר, צריך לעבור אותו. הוא קורא תלמיד שלך, תביא לי. הוא, מה להביא, איפה? הרב, ג'ונגל, הריות, דובים. אמר לו, אמרתי לך, לך, אל תדאג, לך. שלחתי לך כבר שומר. הוא הולך, איזה שומר, ריבונו של עולם, הוא הולך, הולך, פתאום הוא קולט לידו, רבותיי, נחש, 12 מטר נחש, כל הדרך הולך לידו. הוא הגיע לבית, לקח את הספר, הנחש ממתין. הוא חוזר חזרה, הנחש מסתובב, הולך איתו חזרה. שהגיע רבי יעקב, אומר לו, חיה השומר ששלחתי לך, הוא היה בסדר. מה לא עלה, מה זה שומר? אני יכול להעסק איתך. תראה נחש פתאום הודי. אני יודע מה, איזה גודל. אמר לו, זה השומר. יעקב אבוחצירא. גויים היו באים אליו למשפט. גויים, גויים היו רוצים להתדיין רק אצלו. רק אתה תדון אותנו. אמר להם, למה אתם באים אצלי? אמר לו, אתה שופט האמת לפי התורה. אמר, השכים האלה גונבים את שתינו, גם אותי וגם אותו. אי אפשר להאמין להם. גדולי ישראל, אי אפשר לתאר. רבותיי, הם חיו את הציבור. לא משנה, בן ברית ושאינו בן ברית. גוי, יהודי, זה לא משנה. אמת! צריכה להיות אמת תמיד. ועד רבה על יד גוי, יש גמרא מספרת, בזה אני מסיים. רבי שמעון בן שטח. תבינו מי זה גדולי ישראל. רבי שמעון בן שטח קנה חמור מערבי, מישמעאלי. שילם לו כסף. לקח את החמור, בא הביתה. הוא לא גר לידו. מרחק. מגיע הביתה, הוא רואה, תלויה לחמור פה. כמו שרוך. ולמטה יושבת מרגלית, שווה הון. אמרו, רבנו, השתבח שמו, השם נתן לך מתנה. חצופים? חמור קניתי, מרגלית לא קניתי. זה שייך לישמעאלי. אני חוזר אצלו. חזר לישמעאלי, ההוא היה בצער של החיים שלו, הוא לא יודע איפה נעלמה לו מרגלית. הרב חוזר אליו, אומר לו, זה שלך, כבוד הרב, איפה זה היה? אומר לו, על הצוואר של החמור. ירים הגוי את עיניו למעלה לשמיים ופרס את ידיו ואמר, ברוך השם, אלוקי היהודים, אשר ציווה את עמו להחזיר עבדה לבעליה, והם מאמינים בו, הם קיימים את מצוותיו. אמר רבי שמעון בן שטח, שווה היה לי לשמוע את המילים האלה מהגוי, יותר מכל כסף וזהב שבעולם. זה קידוש השם. מה? רבותיי, צריכים לדעת, גדולי ישראל אצלהם המשחקים האלה לא עבדו. אצלהם רבותיי יושר זה יושר, אלמנה זה אלמנה, צריכים לעזור לה, עוזרים לה, ליתומים עוזרים, אנשים חולים, יש אנשים היום חולים, בר מינן. זה לא בסל התרופות, התרופה שלו עולה בחודש 12,000 שקל, הוא מסכן, אין לו 2,000 שקל לחיות. אדוני, זה לא בסל, אז מה אני עושה? תמות. על קדושת שם המדינה. אתה רוצה דרך להדליק משואה אולי? הלו, מה הוא אמור לעשות? יש לו ניתוח עכשיו, צריך בארצות הברית 250 אלף דולר, 500 אלף דולר, מי יעזור לו? זה לא עסק שלנו. זה מאוד חבל שזה לא עסק שלכם, זה המדינה, אני חושב, לא, וכולנו פה צריכים להיות אחד למען כולם וכולם למען אחד. כן, זה סטיקרים, אנחנו עם סטיקרים. כולם בעד שלום, העם בעד שלום, שלום בעד העם, שלום חברים, שלום חבר'ה, שלום לכולם. מילים יפות, בסטיקרים אלופים. אני לא רוצה סטיקרים, אני רוצה מעשים. בפועל, איך אנחנו דואגים האחד לשני, איך לאחד אכפת מחברו, איך כל אחד דואג של השני יהיה טוב, לא לי, ואהבת לרעך כמוך אני אדוני, הלו, זה האלף בית, זה הבייסיק של התורה שלנו, מכאן מתחילה התורה, אם אין בן אדם לחברו אין עולם, אני אמרתי עולם חסד ייבנה, חסד פירושו אני לא יכול בלעדיך ואתה לא בלעדי אחי, לא טוב היות האדם לבדו, אדם בודד הוא אדם מסכן, או חברותא או מיתותא, אם אין לך חבר אתה מסכן, אתה מת, מה מחזיק אותך בחיים, החבר שלך? יש פה ביהוד, הנה, רב מוישה ודאי זוכר אותו, כולם הכירו פה בטח מיהוד, את רבי יעקב הררי, זוכר את הבית כנסת שלו, בית יעקב? סבא של ימואל, רבותי, הבן אדם הזה היה כמו סוס, אתה יודע איזה כוח היה לו? הוא היה בן 85, הייתי לומד בכולל. הוא היה נותן לי לחיצה ביד, הייתי עושה ככה. איי! אתם צערים אתם. הוא היה עובד, פיזית. אשתו נפטרה. הבן אדם שור, אשתו נפטרה. הוא כל כך היה שבור,
שמשיוורון לב אחרי שבוע הוא מת. שום היגיון. שום היגיון. יותר חזק מאחלה בחור צעיר. בדידות? זהו זה. אז כמה תודה אני חייב לך שאני לא לבד? כמה תודה אתה חייב לו שהוא לא לבד? כמה תודה אתה חייב לי? אני חייב לך. כולנו זה ספינה אחת. החיים שלנו הם חיים של שותפות, שחיים שכל אחד צריך לדאוג של השני יהיה טוב, כי כשלשני טוב, לך יהיה טוב. ואני רוצה לומר לכם, רבותיי, שאחד הדברים, ההנאות הכי גדולות בעולם, זה כשעזרת למישהו, הסיפוק שאתה תרגיש פה, בעזרה שעזרת לאיזה משפחה או למישהו, אני לא מכיר דומה לסיפוק הזה. וואו, איזה כיף. איזה הרגשה נפלאה הזו. להיות דומה למי שאמר והיה העולם, שהוא רק נותן ולא מקבל מאף אחד, ולא צריך אף אחד שייתן לו. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה באמת להיות מנהיגים אמיתיים בבית שלנו, במשפחה שלנו, שנזכה באמת למנהיג אמת בקרוב, למלך המשיח, שינהיג אותנו, הנהגה את אמת, ויתתה את כל השטויות האלה ואת כל הליצנים האלה, יתתה אותם מהדרך שלנו. נזכה בעזרת השם לבניין בית המקדש, לראות בקיבוץ הגלויות, בחיים טובים ומאושרים, אמן כן יהי רצון.